חושב שמרצה מוצלח צריך לאהוב את ההוראה. מרצה טוב זה מרצה שמחובר לסטודנטים. אני חושב שהדבר העיקרי שהופך מרצה למרצה טוב זה האכפתיות. להיות קשוב למה שהסטודנטים צריכים. בפן האישי, לגלות רגישות. אני כמילואימניק, אז כשמרצה בא לקראתי, עוזר לי, מבין את הסיטואציה המורכבת שאני נמצא בה, זה עולם אחר. חומר יכול להיות קשה או לא מעניין ברמה הפרקטית, אבל כשבפועל מרצה נותן מעצמו, זה משנה לחלוטין את התפיסה שלנו כסטודנטים על החומר הזה. להסתכל בעיניים, לקבל את התגובה מהסטודנטים, לראות אם הם מבינים, לא מבינים, אם אנחנו בכיוון. לא תמיד סטודנטים ישאלו את מה שהם לא מבינים. וצריך להתאמץ קצת להסיק מהמבט שלהם. האם אתה צריך לחזור, האם אתה צריך להתעכב עוד קצת. לא להישאר סטטי, לא להישאר קבוע ולהעביר את אותו חומר לפרק זמן ארוך, אלא כל פעם לנסות לשפר. כל הזמן להתחדש, לעשות הרצאות שהן יותר אינטראקטיביות. כשמרצה שואל הרבה שאלות בכיתה, אז הסטודנטים מרגישים קצת יותר בנוח לשאול שאלות, להשתתף, להיות חלק. מה שגורם להתחבר למרצה מסוים זה שהוא נותן קצת משלו. זאת אומרת שהוא גם בן אדם מעבר לחומר שהוא מעביר או להרצאה שהוא נותן. וכשקשה לו אז הוא משתף אותנו, וכשקשה לנו אז הוא דואג לנו. הם לא שוכחים אותי, כאילו הם זוכרים אותי, הם מתעקשים לזכור אותי בתוך כל הסטודנטים שיש להם. אחד המרצים שהכי נתן לי לעבור איתו ביחד תהליך, זה גם המרצה שבקורס שלו הכי הצלחתי, על אף האתגרים שבקורס ועל אף הקשיים שבקורס. הכי כיף לי זה הסטודנטים. הכי כיף לי זה שאני יכולה להביא את הבעירה הפנימית שלי ולנסות לפזר אותה לדור הבא. לפעמים אתה רואה שסטודנט או סטודנטית ממש התלהב מהנושא ורוצה לשמוע על זה עוד, נפתחות העיניים ואתה יודע שהגעת אליו. וזה אני חושב הדבר שהופך את זה להכי כיף.